שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי אוהב לרוץ, וכפוליטיקאי הוא מגדיר עצמו כרץ למרחקים ארוכים. אולי בגלל זה החליט להתמודד על ראשות הליכוד מול בנימין נתניהו, למרות שייתן וישלם מחיר אישי במיקומו ברשימה לכנסת. ואולי הוא גם רוצה להתנקם בו על זה שהוא פיטר אותו מתפקיד סגן שר הביטחון. הוא חושב שהליכוד חייב להיות חברתי יותר, ולא להשאיר את העבודה לקבלני משנה כמו לפיד וכחלון. זה תלוי בו. המפלגה הראשונה להיכנס לממשלה הבאה, אם הליכוד ירכיב אותה, חייבת להיות הבית היהודי. שלום ליושב ראש מרכז הליכוד, חבר הכנסת דני דנון. שלום חמה. מה שלומך? מצוין. אתה ממש החלטת להתאבד התאבדות פוליטית ולרוץ מול בנימין נתניהו. אני לא מדברת על פייגלין. תרשי לי למחוק את החלק הראשון של המשפט שלך. אני מתמודד על הנהגת הליכוד, על הדרך של הליכוד, מה נעשה בממשלה הבאה אם נרכיב אותה, זה דבר חשוב ביותר. דרך אגב, עד היום קיבלתי החלטות אמיצות בפוליטיקה, זה רק קידם אותי. הנחישות, האמת מקדמת. אבל אתה אומר, אני נלחם על דרכו של הליכוד, למה? כי ראש הממשלה לא נלחם? כי ראש הממשלה סתם מהדרך של הליכוד? כן. היום דרך אגב ראש הממשלה מדבר ימין, מאוד ימין, אבל בפועל הוא עשה שמאל, הוא פעל שמאל. קחי את הנושא של הקואליציה. הראשונה שהוא חיבר לקואליציה הייתה ציפי לבני. למה? היא ליכודניקית לשעבר, מה אתה רוצה? לא, היא כבר לא ליכודניקית. היא הייתה בביתר, עברה לליכוד, לקדימה, לתנועה. אני לא יודע איפה היא תנחת בעוד שבוע. כבר כמעט כל המפלגות היא הייתה. עזוב, תכף יש לנו סקר שמראה משהו שקשור אליה, אז אנחנו תכף נעבור על זה, אבל אני רוצה לדבר עליך. אבל ראש הממשלה אימץ את המדיניות של ציפי לבני. אוקיי. לדוגמה, שחרור מחבלים. ממשלת נתניהו שחררה 78 מחבלים, כדי שציפי לבני... וזה לא פעם ראשונה. פעם ראשונה. כדי שהיא תנהל? משא ומתן עקר. היא נסעה לוושינגטון, נפגשה עם הקואלה, היה מאוד נחמד, תמונות יפות. מה יצא מזה? מסתובבים רוצחים היום ביהודה ושומרון. אבל אתה יודע, אולי יצא מזה שאולי טיפה פחות מבודדים, למרות שאנחנו נורא מפודדים בעולם, אבל יכול להיות שהמשא ומתן הזה נועד גם כדי לא לבודד אותנו, גם כדי לא להילחם יותר בארצות הברית. אתה יודע, אנחנו מקבלים ממנה איזה כמה מיליארדי דולרים בשנה. אף אחד כבר לא זוכר את המחווה במחאות שעשינו בשחרור המחבלים. היחסים עם ארצות הברית הם יחסים טובים. דרך אגב, מה זה טובים? ארצות הברית מעולם לא תשחרר אנשים שרצחו אמריקאים. בוא נלמד מהם קצת על המשמעות של הכבוד לחיי אדם. אנחנו לא ארצות הברית. בוא נזכיר לך. אנחנו לא ארצות הברית. אנחנו לא ארצות הברית, אנחנו אומה חזקה, עם גאווה לאומית. לא צריכים להוריד את הראש ולהתחנן. אני מכיר את ארצות הברית היטב. אומרים לי חברי קונגרס וסנטורים, תגידו לנו מה אתם רוצים. מה אתם רוצים? שתי מדינות? לא שתי מדינות? אנחנו איתכם, מאמינים בכם. בוא נחזור לליכוד. אז אתה אומר שראש הממשלה בעצם סטה מדרך הליכוד, אוקיי? לצערי כן. ואתה אמרת לו לכך? בוודאי. אתה לא מסתיר את דעתך. בשיחות, בדיונים, בוויכוחים. אנחנו חברים באותה תנועה, הולכים ביחד, אבל יש מחלוקות. אז את מי היית רוצה לראות בראשות הליכוד? קודם כל, ברגע שאני מתמודד, אני בא ואומר, בוא נחזור לדרך הליכוד. ואני מציג את מועמדותי. כדי לנצח. בוודאי. אתה חושב שאתה תוביל את הליכוד יותר טוב? בוודאי. דרך אגב, כשנתניהו נבחר לפני 21 שנים, הוא היה בגילי, בין 43, 44, הוא היה סגן שר שפוטר 9 חודשים לפני הבחירות. אז אתה אומר, הנה. דוד לוי פיטר אותו, כי הוא נסע למדריד עם שמיר. זאת אומרת, ודרך אגב, הוא נבחר ברוב גדול. אהבתי את האנלוגיה. אתה יודע מה? אהבתי את האנלוגיה. אתה אומר, אני כמו ביבי, גם אותי פטרו באותו גיל, כמו את נתניהו שהיה שר החוץ. עכשיו אני מתמודד על הרשות. מעבר לכך, יש לגיטימיות להתמודדות. נתניהו התמודד מול שרון, מול שרון ב-2002. דרך אגב, שרון היה ראש ממשלה מכהן, ונתניהו הפסיד. ב-2005, סילבן שלום וישראל כץ התמודדו מול נתניהו. אנחנו בתנועה דמוקרטית, זה לא יש עתיד שלפיד יושב מחברת ומחליט מי הוא ברשימה. חבר הכנסת דנון, אני אשאל אותך אחרת. היית רוצה שבראשות הליכוד לא יעמוד בנימין נתניהו? זה טוב יהיה יותר לליכוד? אני חושב שהליכוד חייב לחזור לדרך האמיתית שלו. לא, אתה לא עונה לשאלה שלי. אני ברגע שאני מציג מועמדות, ואני לפני שהגעתי לפה לאולפן, ניגשתי למצודת זאב, המקום שבו גדלתי, כילד בתנועת בית"ר, כחניך, כמדריך, כראש הנהגה עולמית, כחבר כנסת. הגעתי בהתרגשות למצודת זאב, והגשתי את התפסים של ההתמודדות. זה לא סתם, זו אמירה, וחברי הליכוד יבואו לקלפיות, ויחליטו מה הם רוצים, ואני אכבד את ההכרעה שלהם. דרך אגב, אני אומר פה בצורה ברורה, אני אכבד כל הכרעה דמוקרטית. אני מצפה לשמוע גם מנתניהו, וגם ממועמדים אחרים שיגידו אותו דבר. אבל אתה לא עונה לי. האם לדעתך, כרגע, זה שנתניהו, העובדה שנתניהו עומד בראשות הליכוד, ויש סיכוי גבוה שהוא
ינצח אותך או את פייגלין וימשיך, זה גורם נזק לליכוד לדעתך? אני רוצה לדבר במובן החיובי. אתמול ראיתי סקר בעיתון הארץ, שלא אני ערכתי אותו, ובסקר הזה נכתב שאם אני אעמוד בראשות הליכוד, תנועת הליכוד תקבל 17 מנדטים. וזה לפני שבכלל הודעתי בצורה רשמית על ההתמודדות, לפני שנבחרתי לתפקיד, וזה מזכיר לי גם שאמיר פרץ התמודד מול שמעון פרץ. ואמרו, מה עם הכבוד לאמיר פרץ? איך הוא בכלל מעז להתמודד מול שמעון פרץ? הוא ניצח בבחירות המקדימות, הוא התמודד וקיבל 19 מנדטים. תשמע, בינתיים אנחנו רואים שהליכוד מדשדש בסקרים. אם אני מבינה בין השורות ממה שאתה אומר, למרות שאני אומר את זה, מה שאתה לא רוצה להגיד משום מה, שלדעתך נתניהו צריך לפנות את מקומו. 21 שנים, ראש ממשלה בראשות הליכוד, מספיק, תן הזדמנות לאחרים. אני חושב זה מה שאתה אומר. חייבים לחדש את השורות. יש לי שני חברים טובים שעשו מעשה. אחד מהם משה כחלון, שגם גדל איתי בליכוד, התקדם בצורה מרשימה, בחר לעזוב, להקים מפלגה מתחרה. היום הוא פונה לפעילים של הליכוד ואומר, תבואו איתי. בגלל שראה שאין איפה לזוז בליכוד. וכואב לי. חבר אחר שלי, גדעון סער, פרש לעשות לתו. אני בחרתי נחמה להילחם מבפנים, להיאבק, זה לא קל. זה לא קל, אבל כדי להשפיע, עושים את זה מבפנים. כן, אבל מה שהוא מפריע לי, שאתה לא בא ואומר בצורה גלויה, נתניהו, אוקיי, מספיק, עשה את שלך, לך הביתה, תן לנו הצעירים לנהל את הליכוד, שאתה ניהלת בגיל 44. יש רבים בתוך חבריי בתיאה שחושבים כמוני. אני עשיתי את המעשה. שחושבים מה כמוך? שצריך לדור חדש להתכנס למפלגה. ואני עשיתי מעשה. עצם הגשת המועמדות שלי לתפקיד יושב ראש הליכוד, היא אמורה ברורה שסטינו מהדרך, וכן צריך לבחור הנהגה חדשה. הנה אמרת את זה. צריך לבחור הנהגה חדשה בליכוד. יפה, אוקיי. אני גם, בוא נדבר על סקר שעשו פה בערוץ הכנסת על ידי מכון פאנלס פוליטיקס, בפורום האינטרנטי שלהם, שהוא פורום מאוד מדויק. אנחנו ראינו בבחירות הקודמות שהם מאוד דייקו, הפאנל הזה בראשות מנחם אלעזר. אז הם עשו פאנל בראשית השבוע לתוכנית שלנו בערוץ הכנסת הצוללת. אז הליכוד בראשות נתניהו מקבל 21 מנדטים, הבית היהודי 18 מנדטים, העבודה 17 מנדטים. יש עתיד 12 מנדטים, עזוב, כל היתר לא חשוב. אבל אם מפלגת העבודה מצטרפת אליה במקום השני את ציפי לבני, מה לדעתך קורה? קודם כל, אני מאחל להם בהצלחה. מה לדעתך קורה בסקרים? שניים יחדיו בלתי אם נועדו. אז יהיה שמאל ועוד שמאל שווה שמאל. אני חושב דרך אגב שהחיבורים האלו, אם הייתי יועץ סתרים ואני לא, שאני רוצה שיתחברו, יחשלו. אבל החיבורים האלו לא מוסיפים מנדטים. בהתחלה שהתלהבות. בטוח שבסקר הזה הם יעלו ל-21, 22 מנדטים. אז זה נאמר hold your horses. חכה, תמתין שנייה, ואני אספר לך שרשימה, על פי אותו סקר, רשימה משותפת של העבודה בראשות הרצוג מקום לבני, מקבלת 23 מנדט, לעומת הליכוד, 21 מנדטים. כלומר, הליכוד שומר על כוחו, מפלגת עבודה מזנקת על חשבון, בוא נראה, על חשבון ישראל ביתנו, שיורד מ10 מנדטים לשעה, על חשבון יש עתיד, שיורדת מ-12 ל9. זה מזכיר לי שיחה שקיבלתי מראש הממשלה, ביום שהוא החליט לחבר את ישראל ביתנו לליכוד. הוא אמר לי, יש לי סקרים, מיועצים מצוינים, כמו שאת תיארת, שהחיבור הזה מביא לנו 45 מנדטים. אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אני מכבד את ההחלטה שלך, אני לא מסכים לה, לפי דעתי אנחנו נזק מהחיבור הזה, ובפועל קיבלנו 31 מנדטים. גם פה בהתחלה יש התלהבות של חיבור, של משהו חדש, בפועל זה לא מביא אותו קולות. זה, אתה יודע, ימים יגידו. לא בטוח שציפי לבני כמעט שם. אבל אולי זה נובע מכך שבעצם הציבור לא ממש מבין למה הולכים לבחירות. למה ההוצאה המטורפת הזאת על בחירות, כשלממשלה נותרו עוד 3 שנים לשלוט, רק שידעו לשלוט? הציבור צודק. אני לא רוצה בחירות, אף אחד לא רוצה בחירות. נקלענו לסיטואציה הזאת. ראש הממשלה רוצה. הוא גם לא רוצה. נו באמת. נקלענו לסיטואציה הזאת בגלל טעות. הטעות הייתה... של מי? גם של ראש הממשלה, בהרכבת הממשלה. אתה הולך אחורה. וטעות שהיום אנחנו את המחיר משלמים עליה. לא היינו צריכים להתחבר עם ציפי לבני, היינו צריכים להתחבר עם הבית היהודי, עם הסיעות הדתיות. יש לך גוש שהוא אמיתי, הוא הומוגני, ואז מצרפים נוספים. ברגע שהתחברנו ללפיד ולבני, זה שעטנז שלא עובד. כלומר, אתה שוב מדברת שאתה לא רוצה שינוי, אתה לא רוצה שום דבר, אתה רוצה שמה שהיה הוא שיהיה. אבל אני אומרת לך... בכלל בקדנציה הקודמת הייתה פה ממשלה שתפקדה 4 שנים, ותפקדה טוב לטעמי. ומה קיבלנו? תפקדה טוב. מה קיבלנו? הובלנו רפורמות. מה קיבלנו? שאי אפשר לקנות דירות?
שיוקר המחיה עלה לרמות שבלתי יתוארו? על מה קיבלנו בדיוק? שאין שלום? אין מלחמה, אבל אין שלום? יש לי ביקורת מבודדים בעולם? על מה? בנושא החברתי, שהוא מאוד קרוב לליבי. לא, אתה מציין את הממשלה הקודמת כאילו היא חזות הכל, אלוהים ישמור. אני משווה בין הממשלה הקודמת לבין הממשלה הנוכחית. לפחות ניסו להקל על הזוגות הצעירים, לא? לא. שם הייתה עשייה. מה הייתה עשייה? פתחנו צהרונים מגיל 3, לימוד חינם בפריפריה. הייתה עשייה. הממשלה הנוכחית הייתה ממשלת שיתוק לאומי. כל אחד שיתק את השני. ציפי לבני כשרת משפטים הגישה ערר על חוק שהגישו אנשי הליכוד. פשוט לא תפקדנו. מי הגיש את העניין של לימודים מגיל 3? הליכוד. אני לא בטוחה שאתה צודק. בזמן כהונתו של שר החינוך גדעון סער, בתמיכת ראש הממשלה, זה עבר. ואפשר לדעת מה, שכולם יקחו קרדיט על זה. שכולם יקחו קרדיט על זה. אין לי בעיה, אבל זה לא היה איזה פטנט של הליכוד, זה פטנט שאומץ על ידי מפלגות האופוזיציה, שהגישו את זה ולפני חנון, ואז לאחר מכן זה קרה. אבל עזוב, באמת, זה נראה שהציבור לא מבין. ועל זה אתם משלמים מחיר, לדעתי הליכוד. לכן ברשותך, בלי תעמולת בחירות, אני קורא לציבור... מותר עדיין. מותר להצביע למפלגות הגדולות. לא חשוב אם זה אני צריך ללכת להצביע, קודם כל. או מימין, נכון, אבל מפלגות הגדולות. כי אם לא, אנחנו נשב פה בעוד שנתיים, ועוד פעם יהיה משבר על חוק כזה או אחר, או תקציב כזה אחר. צריך שיהיה משילות, וכדי שתהיה משילות צריך מפלגות גדולות במדינת ישראל. אתה חושב שאתה לא סגן שר ביטחון, זה לא ככה מדגדג לך לדעת מה היה במתקפה בסוריה, מה עשו שם בדיוק, ככה יכולת לדעת. קודם כל, בוודאי שאני מרגיש געגועים לתפקיד, להיות בדיונים, להיחשף לחומרים, להיפגש עם אנשים מעניינים. תמיד אומרים מיטב בנינו, זה קלישאה, אבל כשאתה נמצא במשרד הביטחון, אתה פוגש את האנשים שלא רואים את הפרצופים שלהם, זה באמת מיטב בנינו. אני עדיין יודע מה קורה ומה צריך לקרות, אבל בהחלט יש תחושת געגוע לעשייה המבורכת במשרד הביטחון. אוקיי. מה אתה אומר על גדעון סער? היית רוצה שגדעון סער יחזור ולהתמודד על ראשות הליכוד? קודם כל אני חושב שמי שרוצה להשפיע חייב לעשות את זה מבפנים. לא, לא. אם גדעון סער אומר מחר, אני חוזר. אני מוציא הודעה שאני מברך על המועמדות שלו. ואתה מסיר את המועמדות שלך? אני לא מסיר את המועמדות שלי. אני הגשתי מועמדות כדי להתמודד, כדי להציג דרך תנועת הליכוד. אבל אני אברך לא רק לגבי גדעון סער. יש עוד שרים, עוד מועמדים, זאת דמוקרטית. כן, אבל אתה יודע, השאלה באמת, אולי באמת כן צריך לנסות לשנות את דרכו של הליכוד, כי על פי סקרים שאנחנו רואים, מהו הנושא, שאלו גם בתוכנית הצוללת, מהו הנושא שיכריע את ההחלטה שלכם למי להצביע, מה לדעתך קורה? חברתי-כלכלי. נכון. חברתי-כלכלי, 27% אומרים, זה הנושא שבגללו נלך לבחירות. וזה לא נתניהו. נתניהו לא יודע כמה עולה כיכר לחם. זו אחת הסיבות שאני מגיש את המועמדות שלי. אתה יודע כמה עולה כיכר לחם? בוודאי. אני לא יודעת לשאול אותך, כי גם אני לא יודעת. 5 שקלים. אם את לא קונה את הלחם דגנים עם סום ואורגני, שזה יכול להגיע ל-19-20 שקלים. הלחם הפשוט עולה 5 שקלים, ואני כבר מנסה זמן רב. עכשיו אתה יודע מה קרה? כל הפוליטיקאים ילכו למכולת ויבדקו כמה עולה לחם וכמה גבינה וכמה עולה קוטג' וכמה עולה... קודם כל זה יקר. וטוב מאוד. אני לא עורך את הקניות ביתי, אשתי אחראית על זה, אבל אני רואה את החשבון. כל כניסה לסופר זה 700 שקלים, 1,000 שקלים. יש פה בעיה אמיתית. אמיתית. ולכן צריך שהליכוד יתחבר לקטע החברתי, מה שלא עשינו בשנתיים האחרונות. אנחנו צריכים להוביל מהפכת דיור, לא לחכות ללפיד. הרי לפיד, מה הוא מבין בנושא חברתי? מתי הוא ראה מצוקה חברתית? זו הייתה טעות לתת לו את הקטר הכלכלי. אתה מדהים אותי. מינהל מקרקעי ישראל היה בידי ראש הממשלה, הוא היה שר אוצר, הוא לא עשה את זה. שטייניץ, שהוא בעצם אני לא יודעת איך לקרוא לזה, המ"פ שלו לצורך העניין, לא עשה את זה. למה אתם באים בטענות ללפיד שכיהן בתפקיד שנה וחצי? מה אני רוצה לעשות? מע"מ דיפרנציאלי. שמעתי הבוקר שראש הממשלה הסכים לבטל את המע"מ על מוצרי יסוד. נו, שהחיינו, הללויה. עכשיו לפני בחירות? אתה לא מבין שזה צעד של בחירות עלוב, הייתי קוראת לו? פופוליסטי? אני לא אתן ציונים לצעדים כאלו ואחרים. זה תפקידך. אבל אני אומר, זה לא מספיק. צריך באמת נושא הדיור. למה אנחנו לא מובילים את נושא הדיור? הליכוד היא מפלגה חברתית. תבין, הבוחרים שלנו... בסקר שלנו אנשים אמרו שהם יצביעו לכחלון, 71% אמרו בגלל הסיבה החברתית הם יצביעו לו. אתם מפספסים בגדול את מה שקורה פה. צריך להזכיר לכולם שמשה כחלון לא היה מגיע לתפקיד שר התקשורת,
אם הוא היה מתמודד בליכוד. הליכוד אפשר למשה כחלון מגבעת אולגה, אפשר לי, שאבי גל במעברה באור יהודה, להגיע לתפקידים הכי בכירים. זה נכון. זה לא יקרה במפלגות אחרות. אל תגזים. סליחה. זה קורה בכל המפלגות. במפלגות אחרות יש רשימות... תראה את מאיר כהן, מיש עתיד לדוגמה. אחרי שהוא נהיה ראש עיר, אחרי שמישהו היה בטלוויזיה, שמישהו מגיע מלמטה, אם הייתה ועדה מסדרת בליכוד היום, לא היו בוחרים את משה כחלון להיות חבר כנסת, ולא אותי. ברגע שיש התמודדות, זה מאפשר לאנשים להגיע לעמדות האלו. תראה, אנחנו בעד התמודדות דמוקרטית, אבל אנחנו גם בעד שיקרה משהו, ולא בעד שיזרקו את כל הבוץ על מפלגה אחרת, למרות שיכולתם, אתם בליכוד, לעשות את הדברים ולא עשיתם. אבל בסדר, בוא נמשיך. יש לי ביקורת גם לראש הממשלה, על העובדה שהוא נתן למפלגה האחרת הזאת את ההגה הכלכלי. זאת אומרת, יש לי גם ביקורת. יש אילוצים, אתה יודע. שמעת על אילוצים קואליציוניים. אז היום, שהולכים לבחירות, שראש הממשלה יתחייב ויגיד, תיק השיכון, תיק הרווחה, ביטחון פנים, אני משאיר בידי שרי הליכוד. זו אמירה חשובה. מה עם החינוך? גם חינוך. אבל היום המצוקה הגדולה מאוד. אבל אולי סוף סוף בממשלה הבאה יהיו רק 12 שרים מקצועיים. לא הגיע הזמן לעשות את זה. קודם כל החוק שעבר בכנסת מדבר על 18 שרים. תורידו, תנפו. אני לא בטוח שצריך להוריד עוד ועוד שרים. בממשלה הראשונה של בן גוריון היו 12 שרים, תאמין לי, עשו אחלה עבודה, קלטו מיליוני אנשים והכל היה בסדר. בדיעבד. מה זה בדיעבד? מבחינה מקצועית, אני חושב שיש משרדים שצריך לטפל בצורה מסודרת, צריך להוביל רפורמות, אבל ז'בוטינסקי כתב בזמנו על 5 המ"מים, מזון, מעון, מלבוש, מורה ומרפא. אלו תיקים שאני אשמור בידי הליכוד. בנושא של הדיור, בנושא של הרפואה, בנושאים שנוגעים לכל אחת ואחד. אוקיי, ישיבת המרכז שאמורה להתכנס בעצם תכריע מה יהיה שם, מה יהיה אצלכם, מתי יתמודדו וכו'. לא ניכנס לזה כי זה כרגע ביצה שלא נולדה בערב חג. אני רוצה קצת לעבור אליך, דני דנון. בן 43, נשוי, אב... לשלושה, לאביעד, הילה ושירה, שלא רואים אותי בתקופה הקרובה, והבטחתי להם שבחודש ינואר, אחרי שנגמור את כל התהליך של הפריימריז, נצא לטייל בגליל קצת, ניקח קצת חופש, כי התקופה הזאת היא תקופה שכל הנטל הוא על אשתי. אוקיי, ואשתך דיאטנית, אולי בגלל זה הקניות אצלכם יקרות, אולי קונה דברים יותר יקרים כדי לשמור על הדיאטה שלך, של הילדים שלה? היא מגוונת, היא משנה את התפריט. אתה גם מבשל? אבל היא קונה, עכשיו את נכנסת לקטע בעייתי. למה? כי אני לא בשלן, ושאני מנסה, והילדים שלי אומרים, אבא, כאילו, תעזוב את זה. כן. אבל יום יבוא, אני באמת חושב יום יבוא ויהיה לי את הזמן ואת הרצון כן ללמוד לבשל. ואתה גר במושב משמרת עם הנחה, כן? ותמיד גרת שם? אנחנו כבר גרים שם כמעט 8 שנים. כן. נחמד מאוד. לפחות שאני מגיע הביתה בסוף שבוע, אחרי שבוע כל כך סוער, אז יש את השקט, את הרוגע, אפשר לטייל. אני מאוד נהנה מזה. אגב, בבחירות הקודמות כמה אחוזים קיבל הליכוד במושב משמרת? עכשיו זה קטע רגיש. אוקיי. כי אני יודע קודם כל שאני ואשתי אצבע אכל. אוקיי. ובבית הכנסת שאני הולך ביום שישי, יש עוד 2 אנשים שיצביעו מעל, ובערך זה נגמר שם. מתוך כמה אנשים? מה? כמה אנשים יש ביישוב? הצביעו למעלה מ100 איש. זה לא מושב שמזוהה עם הליכוד. זה בלשון המעטה, הייתי אומרת. נכון. זה ממש ככה סירת לחי קטנה. אבל אולי הפעם אולי תצליח עוד כמה, להעביר עוד איזה 2. יכול להיות, נכפיל את התוצאה. יכול להיות. אתה מקווה, אולי הילדים שלך עוד לא הגיעו לגיל הצבעה, אולי הם יצליחו. זה לא יקרה פעם. זה לא יקרה פעם. גב, אתה אומר שאתה רץ. אתה מספיק באמת עכשיו גם לממש את הכיף שלך של הריצה? ריצה, אני מכוונת ריצה ספורטיבית. ריצה ספורטיבית. זה לא קורה בתקופה האחרונה. אני כרגע רשום בחדר כושר, אבל זה נשאר על הנייר. ואני גם זה נדחה ליום שאחרי, נחזור לרוץ, ואולי יש מרוצים של 10 קילומטר, נחזור לכושר. דיברת על כך שהעולים שלך עלו, מאיפה עלו לארץ? אבי זיכרונו לברכה הגיע ממצרים, המשפחה ממרוקו במקור, אבל הוא עלה ממצרים לישראל, גדל במעברה באור יהודה, משפחה מרובת נפשות, ובאמת אני רואה, ואני זוכר את הסיפורים של אבי, הם גרו בדירה של 36 מטר, 7 ילדים, והיום אנשים רוצים דירה. וזה דבר שאני לוקח לליב, דירה עם 2-3 חדרים, זה דבר שהמדינה צריכה לאפשר לזוגות הצעירים. אז באמת הבאת לנו תמונה שלך מילדותך, אז בוא נראה את התמונה הזאת, תספר לנו מה אתה יכול לספר על התמונה הזאת.
זו תמונה עם אמי יוכבד דנון. אני חושב שאני בגיל 5-6, כמו בגיל של הבת שלי, שירה. איפה זה? אני חושב שזה במקום העבודה של אמא שלי. כן. דרך אגב, זה לקח, אני זוכר את הביקור. אז גם אם לוקחים את הילדים לעבודה לחצי יום, משהו נשאר בראש. היא לקחה אותי איזה יום להיות איתה בעבודה, בבית חולים תל השומר, הייתה שם מסעה רפואית, ונהניתי להיות יום במחיצת אמי. ספר לי על ההורים שלך. אבי זיכרונו לברכה היה נכה צה"ל קשה מאוד, נפצע במלחמת ההתשה, פציעה שליוותה אותו כל חייו עד שהוא נפטר בגיל צעיר יחסית, ואמי הייתה הדמות הדומיננטית, שגם טיפלה באבי, גם חינכה אותנו. כמה אחים אתם? 3 אחים. תמיד אמרו לי בבית, אתה יכול, תאמין, אל תפחד. וגם היום שאני מתמודד, מול כוחות, מול רעיונות, אין לי חשש. אני הולך עם האמת שלי, מוכן לשלם מחיר. אתה הולכת לפוליטיקה, אחיך ואחותך לאן הלכו? הם בכלל לא שם. מה? הם רחוקים, אחי בתחום ההייטק, אחותי בתחום האומנות. מחזיקים באותם דעות פוליטיות כמוך, או שהבית יפלג? אמת, אני לא יודע. אני חושב שמבחינה אישית הם נכנסים לקלפי ומצביעים מעל. כי זה כל חיי, תנועת הליכוד והפעילות הציבורית. אבל מבחינת דעות, אני זה שמוביל את הנס הלאומי. והם לא. זאת אומרת, אם לא היית ברשימת הליכוד, יש להניח שהם לא היו ברי מחל. זה מה שאתה אומר. אני מניח שאחותי כן. לגבי אחי, אני צריך לשאול אותו. אוקיי, איפה גדלתם? אנחנו גדלנו ברמת גן. למדנו בליך ברמת גן. ושם נכנס החיידק הפוליטי. דרך אגב, היום ראש עיריית רמת גן, מר זינגר, היה המנהל שלי בבליך. ישראל זינגר. אז כל פעם שמישהו לא מרוצה, אני אומר, תלכו לזינגר, בגלל שהוא עשה את ימי הבחירות האלו, החיידק הפוליטי נכנס בי באותו רגע. תספר לי על הפעם הראשונה שהתמודדת שם עם העמדות של הליכוד. מאיפה לקחת את זה גם? מה, הבית? הבית הוא ימי? הבית הוא לאומי. לאומי, אוקיי. נכון. אני זוכר שבכיתה ט' היו בחירות דמה, ואני הובלתי את התחייה. עד לשם הגעת, אתה וגם גדעון סער. נכון, והגיע גאולה כהן לדבר, ואני ארגנתי והשגתי. זה דבר שמבחינתי היה שיא ההתרגשות. והיום דרך אגב אני מקפיד ללכת לבתי ספר, לקמפוסים, לתאי סטודנטים, כי אני זוכר מה שזה עשה לי כילד בכיתה ט' שהגיע גאולה כהן לדבר עם התלמידים, שאלו שאלות, אני מקפיד, אני רואה בזה חשיבות לעורר גם את המנהיגים העתידיים שלנו. אז היום לימי הבחירות בבליך אתה מופיע? אני מגיע. אתה מגיע? אני מגיע, יש עימותים, ואותם ויכוחים דרך אגב על הנושא של הפלסטינים ועל הנושא החברתי, הנושאים נשארים אותם נושאים. הצעירים שהיום, אנחנו רואים את זה גם בהצבעה, דפוסי ההצבעה, הם אומרים, עזבו, כל הפוליטיקאים מושחתים, אין לנו למי להצביע, הם לא מייצגים אותנו, עזבו אותנו, לא רוצים ללכת לקלפי. אני חולק עלייך. הצעירים של היום יודעים הרבה יותר, חכמים הרבה יותר, נחשפים אז הרבה יותר. למה הם לא באים לקלפי? הם באים, ודרך אגב, העמדות שאני מציג, אני מתחבר מאוד לקהל צעיר. כי שחור או לבן, אני לא מורח אותם. אני אומר, 2 מדינות, אני נגד. שחרור מחבלים, נגד. עניין חברתי, בעד. זאת אומרת, קל להם להזדהות עם משהו ברור. שבאים פוליטיקאים ובסיסמאות אומרים, שלום וביטחון, 2 מדינות עם דברים שהם לא קונים, אז הם בורחים מזה. אם נדבר ברור, גם הצעירים יבואו אלינו. אוקיי. מה עוד אתה עושה בשעות הפנאי? קודם כל, אין לי הרבה שעות פנאי. צריך לדעת שאיש ציבור שעובד בכנסת ברצינות, לא נשאר לו הרבה זמן פנוי. לא, באמת. פינג פונג, משהו... פינג פונג אני מצוין. שחמט, משהו. אני אוהב פינג פונג, ואני משחק עם בני הרבה פינג פונג. דרך אגב, יש פה בכנסת נבחרת פינג פונג. ולפני 6 שנים שחררתי, יולי אדלשטיין, היום יו"ר הכנסת, פנה אליי וצירף אותי לנבחרת. כן. ואפילו נרשמתי, לא הגעתי אפילו לאימון אחד. למה אתה אומר את זה בכזאת גאווה? כי... כאילו איזה מין, כאילו מה? למה? כי האמת, אני אוהב את המשחק הזה, אבל קשה. ביום-יום, במאבקים, בחקיקה, להתפנות מהכל. דרך אגב, אני מעריך את זה. יש חברי כנסת שאני רואה אותם באמצע היום, עוזבים את הכל, יורדים לחדר כושר לשעה, הלוואי שהייתי יכול לעשות את זה. נפתלי בנט הוא כזה אחד מהם, ראיתי אותו רץ פה. יש פה כמה שהם לא מפספסים, ודרך אגב, אני מקנא בהם. אגב, איזה חוק שהכי חשוב שלדעתך העברת עד כה בתקופת כהונתך? החוק החשוב ביותר הוא חוק שנוגע לפרסום אלכוהול. חוק שכבר נמצא בספר החוקים, הוא אוסר על פרסומות לאלכוהול שמופנות לבני נוער, אין יותר מפורסמים, יש אזהרה על כל בקבוק משקה שצריכת אלכוהול, זה החוק שנאבקתי עליו, העברתי אותו, והחוק שאני מקבל להעביר, זה חוק שימנע מחנין זועבי מלחזור לכנסת הבאה. זה מקומם אותי כל פעם מחדש. אנחנו נכנסים למהי דמוקרטיה, ובוא נעזוב את זה בצד, כי בסוף היא נבחרת, כמו שאתה מתמודד, בקרב קהל המתפקדים שלך ובוחרים בך, גם כאלה שאולי חושבים שאולי לא כדאי שתהיה בכנסת, נניח שיש כאלה, אז היא מתמודדת ברשימה שלה ומייצגת את הציבור ששולח אותה לכנסת. היא חוצה את הקווים בהסתה שלה. לדעתך.
נכון. אני אגיד שלא תהיה טעות. יש דברים שחנין זועבי אומרת שמותר שלא ייאמרו. יש דברים שאתם אומרים, שאתה אומר שרצוי שלא ייאמרו. כלומר, הכל כבר נהיה פרוץ לחלוטין. גם לחופש הביטוי יש גבולות. אוקיי. וברגע שהוא נהפך להסתה פרועה, צריך להגביל את זה, מימין ומשמאל. אני מסכימה איתך שחופש הדיבור זה לא חופש השיסוי, נכון. חופש ההסתה. בוא נראה עוד מה ששלחת לנו ותספר לנו מתי היא נלקחה. זו תמונה נורא דומה שאתה נראה עכשיו, לדעת לא, זה משהו אחר. זה בתפקידי כסגן שר הביטחון, במבצע צוק איתן, לפני הפיטורין דרך אגב. ברור. ואני חייב לומר מילה על הפיטורין. אני ידעתי ב-15 ביולי, בי"ז בתמוז, שיש איום של מנהרות. כשהדרג המדיני קיבל החלטה על הפסקת אש, הרגשתי שזה לא שרי לשתוק. אם אני שותק והמנהרות נשארות במקום ויש פיגוע, אז מה, אני אגיד, זה לא אני, זה הוא, בורג קטן במערכת? ראש בית"ר לימד אותי, זאב ז'בוטינסקי, שקט ורפש. לכן אני יצאתי ואמרתי שאם נקבל את הפסקת האש, זה צעד חסר אחריות, ואני אשלם עם זה. אני ישן טוב בלילה, למרות שאני כמובן מתגעגע לפעילות ודברים. מי שלוקח קרדיט על כך שיצאו למלחמה נגד מנהרות התופת זה נפתלי בנט, אומר שהוא נלחם בקבינט 3 שבועות עד שקיבלו את דעתו. אתה אומר, אתה זרעת את הזרע הראשון. בבוקר י"ז בתמוז הקבינט הצביע, נפתלי בנט הצביע נגד, אבל הוא נשאר בתפקידו בקבינט. אני אמרתי, אני לא יכול לשתוק, לקבל את הפסקת האש, ולכן יצאתי ונלחמתי על הצדק. ואתה כועס על ראש הממשלה? לא כועס, אין בו כעס אישי. אני חושב שהוא טעה. הוא טעה בהיסוס ביציאה למבצע. אוקיי. הוא טעה שהוא לא סיים את הפעולה כמו שצריך, אבל אין פה עניין של משהו אישי. תגיד לי, אם נניח שלא... אני מאחל שאם אתה רוצה לזכות בראשות הליכוד שזה יקרה, אבל אם נניח ולא, ואתה ברשימה, יש סיכוי סביר שתהיה במקום, גם בפעם הקודמת היית בעשירייה הראשונה. בחמישייה הראשונה, סליחה, של הליכוד. ואילו הליכוד מרכיב את הממשלה הבאה, יש לך סיכוי אצל נתניהו להיות שר? בוודאי. באמת? חלק... אין מים עכורים, גם בעקבות מה שאמרת פה, שראוי שתהיה הנהגה חדשה תסתכלי על ההיסטוריה בליכוד, במפלגות בכלל. גם כשנתניהו רץ מול שרון, הוא סיים כשר אוצר בממשלתו. ויש עוד אין ספור דוגמאות. אם הוא ייבחר וירכיב את הממשלה, ואני אהיה במקום גבוה, ואני מאמין שאני אהיה, בוודאי שאני רואה את עצמי כשר בממשלה. למה? איזה? קודם כל אני רוצה להיות זה שירכיב את הממשלה. אבל הנושא שכואב לי היום, זה נושא הדיור מצד אחד, וביטחון הפנים. זאת אומרת חברתי. ביטחון הפנים, הרגשה שמפחדים להסתובב. אנשים שאני מזמין לירושלים לפגישות, אומרים, תעני, ירושלים, אי אפשר בתל אביב, זה מקומם אותי. זה נורא והיום. זה מקומם אותי. זה באמת לא בסדר. ולכן ביטחון הפנים הוא נושא כאוב. אבל אולי הילדים שלך לא אומרים לך, אבא, יאללה, בוא מספיק, כל כך הרבה שנים, בוא קצת הביתה, תהיה בבית, עושה קצת כסף. תראי, ביום שפוטרתי, הבת הקטנה שלי, שירה, שאלתי, רגע, אבא, אתה הפסקת לעבוד עכשיו? כי היא לא ידעה שאתה מפוטר מתפקיד סגן שר הביטחון, אתה מגיע לכנסת, לעבוד בכנסת. אבל יש לי את החיידק הפוליטי, את הרצון לשנות, לעשות. אני נהנה מחדוות העשייה הזאת, ואני רואה שפה משפיעים. עם כל הקשיים והמכשולים וההשמצות, בסוף פה משפיעים. יש לנו עוד תמונה שאנחנו רוצים להראות? יש לנו עוד זמן? בוא נראה איזה תמונה ששלחת לנו. מה זה? זה סיור עם המשה מייק האקבי וראש המועצה דוידי פרל בגוש עציון. מייק האקבי הוא חבר טוב, הוא מגיש כמוך, אבל ברשת פוקס ניוז, ואני מתראיין אצלו. מה הראה לו? מה אתה... הוא הגיע אחרי חטיפה של 3 הנערים להביע הזדהות. אנחנו הראינו לו בדיוק את המקום של החטיפה ומה קרה שם. ודרך אגב, הוא לקח את אז עוד היית בסגן שר ביטחון. לפי דעתי זה היה אחרי הטורין, התמונה הזאת, אבל הוא לקח את התמונות והוא דיבר אותן יום למחרת בפוקס, ובאמת דיבר על הנושא הזה. אנחנו, תשמע, כמו שאמרתי קודם, אני מאחלת לך שאם אתה רוצה להיות יו"ר הליכוד, יש כמה פרשנים שבעצם המחשבה שבחר ליו"ר הליכוד, אני יודע שהם קצת זזים בכיסא. לא, הנה, אני יציבה בכיסא. אני מאחלת לך שאם זה מה שאתה רוצה, שזה מה שיקרה. אני תמיד אומרת את זה. שיהיה לך בהצלחה. תודה שבאת אלינו לאולפן. תודה. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי, להפעם להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו קצת, אז זהו, מתי ב6 בינואר? קשה, אני רואה פה חברי כנסת, שליש לא יחזרו לכנסת, זה לא קל. לפחות בליכוד יש התמודדות. אז אם עבדת ואתה השקעת ואתה טוב, אתה יודע שאתה חוזר לפה. יש פה חברים ממפלגות אחרות.